מטרת האפסל היא למכור תוספות ומוצרים נלווים לשירות או למוצר שנרכש על ידי הלקוח. לדוגמה, אם לקוח רוכש מכם מחשב נייד ואתם מציעים לו לרכוש בנוסף גם מוצר נלווה או קשור כמו מדפסת, אז למחירת המוצר הנוסף מעבר למוצר המקורי שהלקוח התכוון לקנות, קוראים אפסל. מדובר בדרך יעילה במיוחד להגדיל את נפח המחירות שלכם. כדי לגרום למוצר הנלווה שאתם מציעים להישמע יותר מפתה ואטרקטיבי, ולעודד את הלקוח לרכוש גם אותו, תוכלו להציע אותו במחיר מוזל, במיוחד אם הלקוח כבר רכש את המוצר הראשון בעלות מלאה.